גשם יורד בחוץ, הוא לבד וקר לו. ובטלפון הציבורי שומע קול שמוכר לו. זאת אמא שלו מהבית, אוטומטית וקצרה. שלום, תשאיר הודעה ואתקשר בחזרה. זה דחוף לא נורא, אבל היא, מה היא יודעת? היא רואה פה פוליטיקה, והיא בקושי שומעת. היא אמרה לו, אל תגור פה. גם אבא שלו אמר, אחד כמוך לא אצלנו, לא ביקשנו אוף מוזר. גשם בחוץ ממשיך עוד לרדת, אמבולנס מיילל, בכביש עוברת ניידת. ילד, איפה אתה גר? שואלים אותו כולם. אני, בגן הציבורי, על הספסל מעל הים. הוא נראה לאחרונה עם תרמיל וסוודר, השאיר מעטפה על השולחן בחדר, וכתב בהמשך לשיחתם האחרונה, אחד כמוני לא יגור פה, עדיף לגור במלונה. נס וגשם, אף ברוח, ולא לא יבכה. לפעם, כל הלילה, למי הוא מחכה? נס וגשם, אף ברוח, בלילה קר כזה. אם יש אלוהים פה, כמו היה קופה. השעה כבר מאוחרת, אמא שלו במקלחת, עטופה ומגבת. הגשם עוד יורד, הכביסה שלה נרטבת. אבא שלו בטלפון הזמין וידאו בארוחה, ונרדם בתוך פיג'אמה, מול ערוץ המשפחה. גשם בחוץ והתנועה זוחלת, השליחים בדרך, שני שוטרים בדלת. הם מצאו אותו כפול, חשבו שהוא נרדם, בקצה החשוך של העיר, על שפת הים. וגשם אף ברוח ולא לא יבכה לפעם כל הלילה למי הוא מחכה נס וגשם אף ברוח ולילה קר כזה אם יש אלוהים בו כמו היה קופה אף ברוח